חודש טבת. כתבה ריקי זקן. חודש טבת, רביעי, משני מסר. חודש טבת, חודש נהדר. בין טיפות הגשם שר, בונה מטר, בונה מטר. מגפיים לרגליים יוצאים לדלג בין טיפות המים. כפפות על הכפות, בחוץ מלאות שלוליות. בין טיפות הגשם שר, בונה מטר, בונה מטר. חודש טבת, רביעי, משני מסר. חודש טבת, חודש נהדר.